טוב, כל התיקונים שהיו פה ברצפה כבר לא רואים. הגענו לרמה ממש לא יודע איפה. אני כבר לא זוכר איפה היו התיקונים, אבל ממש לא רואים. ממש גבוהה. פה היה שברים גדולים. כבר לא רואים בכלל. כמו כן, אתם זוכרים, בחדר היה שברים. הם נהמו. וכנ"ל בחדר הזה גם נעלמו. זהו, נראה פנטסטי.